אפשר. אני אסביר, רק מוצע להקים קרן. אני לא מבין למה מליאת הכנסת אישרה לבנקים את החוק שלהם. לא מבין. בקריאה ראשונה. בקריאה ראשונה. למה הצבעתם? לא, לא הצבעתם. אני לא הייתי. קואליציה. אגב, גפני, אתה... אני הולך לוועדת... למה לא הגשתם ערר? גפני, סליחה שאני עוצרת. אתה ראית... אתה בטח ראית את עליית הריביות של המשכנתאות החדשות. בוא נעשה על זה דיון.